טוב, אז היו שעכשיו חזרתי הביתה מהסופר פארם כי קניתי את כל המוצרים החדשים של אסנס מהקולקציה של שוקולד. אז עכשיו אני אלך להביא את זה ואני אחזור אליכם. טוב, חזרתי, פשוט ליד הבית שלי לא היה את כל המוצרים, אז היה רק שתי מוצרים שבעיניי זה היה הכי חשוב בקולקציה. השמן שפתיים, רגע אני יורדת את הפילטר, דקה. טוב, יותר טוב. אז קניתי את השמן שפתיים הזה, רגע אני אראה לכם מקרוב, חכו. השמן שפתיים הזה, וקניתי את הסומק הזה. אז אלה שתי המוצרים שקניתי. ועכשיו בואו נתנסה איתם. טוב, אז בא לי להתחיל לשים את השמן שפתיים הזה, כי הוא נראה מושלם ברמות, אבל הוא נראה כזה כתום, אני לא יודעת למה, אבל טוב, בוא ננסה, הוא כבר יקרה. טוב. טוב, הוא נעים על השפתיים ברמות, והוא שקוף, אז הוא 10/10 כי הוא נדיר. ונעבור לסומק. טוב, פתחתי אותו וככה הוא נראה. נעשה עם האצבע כי אין לי כוח להביא מברשת. אני אקח לפחות מראה. טוב, יאללה, בוא ננסה. וואו, הוא פיגמנטי, אבל הוא יפה. רגע, מה? רגע, אני אטשטש וחוזרתי לכם. טוב, אז המוצרים נדירים ברמות, ואני ממש ממליצה שתי אלה נדירים. היה עוד כמה מוצרים בקולקציה, אבל היה גם היילייטר, אבל לא היה לי זמן לקנות, אז זה מה שקניתי. אני אקנה אותו כנראה אחר כך או משהו, אם יהיה לי זמן. וזהו, ביוש.